בשיחות הקודמות ניסינו לתאר, לשרטט ולתכנן את הדרך אל האושר, הדרך שלנו אל האושר. אבל כמובן כדי להגיע אל האושר, אותו אושר נחשף ברמה האינדיבידואלית, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מי אנחנו? מי אני? איך אני יכול כאדם פרטי ששונה מאנשים אחרים לחוות בצורה סובייקטיבית, אישית, את אותו אושר נחשף? כדי לנסות להבין מי אנחנו בעצם, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מספר שאלות שאולי תבהרנה בסופו של דבר את אותה חידת קיום שאותה אנחנו צריכים לפתור מדי יום ביומו. הרי אנחנו מרגישים שיש פה משהו, אנחנו מרגישים שאנחנו חווים את החיים האלה, רק שאנחנו לא תמיד יודעים להגדיר מי. גם מבחינה סמנטית, כשאנחנו רוצים לדבר על משהו בעולם הזה שקשור אלינו, אנחנו מדברים כביכול כגורם חיצוני, הגוף שלי, השיער שלי, הנעליים שלי, החיים שלי, הפחדים שלי. אז מי זה השלי הזה? מי זה האני הזה שעומד וכביכול הופך כל דבר לשלו? היהדות נתנה לנו כלי נפלא, לשון הקודש, שבאמצעותו אנחנו יכולים הרבה פעמים להגיע לעומק הגדול ביותר של מילה מסוימת, דווקא על ידי התבוננות באותיות שמרכיבות אותה, הסדר שלהן והצורה שלהן. אחד מהדברים שנרצה לראות בשיעור הזה זה האותיות א' ונון. במילים רבות שמופיעות בנו האותיות א' ונון, אלו מילים שבעצם מעידות על יחס כלשהו לרצון. לדוגמה, מעון זה סירוב לעשות משהו, אני לא רוצה לעשות אותו. טוענה זה תלונה על משהו שנעשה בניגוד לרצוני, לא רציתי שככה זה יהיה וכך זה נעשה. אונס זה בעצם כפייה של משהו חיצוני עליי, משהו שלא רציתי לעשות. תאונה זה כוח שלישי שמתנגש ברצונות שלי, בתכנונים שלי, בחיים שלי. המציאות הזאת של א' ונון, אם נוסיף לה את יוד השייכות, אותה יוד שהופכת חבר לחברי, ילד לילדי ובעל לתסכולי, אולי תייצר לנו בסופו של דבר את ההבנה מה זה האני. אני בסופו של דבר כנראה זה משהו שקשור לרצון שלי. ואכן כך, האדם הוא סך כל הפירות הבוסריים, הרקובים והבשלים שצומחים על עצי רצונותיו. האדם בסופו של דבר נמדד כאדם עם מה שהוא עשה עם הרצון שלו, ולאן שהוא לקח את עצמו בעקבות רצונותיו, מה הוא רצה ומה הוא רצה שלא לרצות. יש שתי מילים בעברית שנראות מבחינה ויזואלית ממש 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 זהות, ממש זהות, לרצות ולרצוח. ולכאורה נראה שאין שום קשר ביניהם, זאת אומרת, מה הקשר בין לרצות לבין לרצוח? בוא נשאל ככה, מה מפריד ביניהם בסך הכל? קו קטן של התו. האות תו בלשון הקודש זה אמת. הנגן שמנגן תווים מנגן את האמת של המלחין. חטא זה מלשון להחטיא, לפספס, להחמיץ. אדם שלא יודע מה הוא רוצה מעצמו, אדם שיודע מה הוא רוצה מעצמו אבל לא מצליח להגשים את זה, אדם שהרצונות שלו הם לא נכונים, הם לא טובים ולא אמיתיים עבורו, עושה בסך הכל דבר פשוט. מוחק את האמת הפרטית שלו. אותה אמת שיכלה לגרום לו להיות מי שהוא יכול היה להיות, מה שהוא היה צריך להיות, את מי שהוא היה ראוי להיות. מוחק את הקו הקטן הזה של התו, והופך אותו להחטאה אחת גדולה, לפספוס, ובשנייה אחת הוא הופך להיות הרוצח הגדול ביותר בהיסטוריה האנושית מאז שהוא זוכר את עצמו. למה? כי הוא רצח את עצמו, ואת מי שהוא יכול היה להיות. המציאות הזאת שבה אם אני חס ושלום, גורם לחיי לא להיות חיים, זו מציאות ממש של הריגה לכל דבר, רק יש אנשים שמה שנקרא עושים את זה בפעם אחת, ויש אנשים שעושים את זה בתשלומים, זה לא משנה, זאת מציאות נוראית וטרגית. אנחנו צריכים להבין מה אנחנו רוצים מעצמנו, או מה אנחנו צריכים לרצות, גם אם אנחנו לא רוצים, על מנת להגיע בסופו של דבר למצב שבו המעשים שלנו חופפים לרצונות שלנו, ולהפך, על מנת שנגיע לדרך העולה אל האושר, בלי תהיות ובלי טעויות, בלי פחדים ובלי פיתויים, בלי בלבולים ובלי רצונות פעם אחר פעם שליליים לעזוב, להישבר או להתייאש חס ושלום. אם נשאל את עצמנו שאלה שאולי ניקח אליה כביכול כמשל, אירועים נוראים שקורים בבתי ספר בחוץ לארץ, ושמענו אפילו לצערנו גם בארץ, שבבתי ספר חס ושלום קורה איזה מקרה של אלימות מאוד מאוד קשה, שלא נדע אפילו רצח בבית ספר, יש אדם
שמיד מיד מיד עוזקים אותו, מיד מובילים אותו למשטרה, למרות שבסופו של דבר תמיד מגלים שהוא לא היה קשור לשום דבר. האדם הזה כל כך רגיל להיות החשוד המיידי, עד שהוא כבר מראש, ברגע שהוא שומע שקרה משהו כזה בבית הספר, מוביל את עצמו כפוף ראש ועזוק ידיים אל עבר המשטרה שאמורה להמתין לו בעוד דקה, דקה וחצי מחוץ לשער. מי זה האדם הזה? אב הבית. למה אב הבית? למה אב הבית הוא תמיד החשוד המיידי בכל מקרה שקורה בבית הספר? הוא תמיד האדם הראשון שהמשטרה תרצה לתחקר ולוודא שידו לא הייתה במעל? מהסיבה הפשוטה. יש לו את המפתחות לכל החדרים. יש לו את האפשרות הפוטנציאלית להיות בכל מקום ובכל רגע, בכל שנייה ממש. ככל שאדם יותר קרוב אליך, ככה הוא יכול לפגוע בך יותר. אדם ברחוב יכול לזרוק מילים לא נחמדות, אלף ואחד דברים ברכב, בפקקים, אדם שמנסה לעקוף, זה לא יישאר בזיכרון יותר מחמש שניות. אבל לפעמים אפילו טונציה או מבט, מבע או הבאה של אדם שאתה אוהב ושדעתו חשובה לך, יכולה להוציא אותך משלוותך. הורים, בני זוג, אחים. המשותף לכולם שמאוד קרובים אלינו. וככל שהמעגל הזה יותר קרוב, ככה אנחנו הופכים להיות יותר פגיעים כלפיו. אם ככה, ככל שאדם יותר קרוב אלינו, כך יכולת הפגיעה שלו בנו היא יותר גבוהה, יותר קשה. מי הוא האדם המסוכן ביותר? מי הוא האויב הגדול ביותר שלנו? מי האדם שמסוגל לחולל בסופו של דבר את ההרס הגדול ביותר בחיינו אנו? אתם צודקים. אנחנו לעצמנו. אני זה האויב הגדול ביותר של עצמי, ולו מהסיבה הפשוטה שיש לי אפשרות פוטנציאלית לפגוע, לחדור, להיכנס לכל חדר וחדר, לבלגן אותו ולהשאיר אותו הרוס וחסר סדר. ילד טוב משאיר צלחת ריקה, אנחנו לימדה אותנו אימא, ואנחנו משתדלים לא לפספס אף חדר, ועוברים במערכות זוגיות ומערכות נפשיות ומערכות חברתיות וכלכליות, מקצועיות, ואיזו מערכת שלא, ממערכת למערכת, מיטה לתא, ומשאירים בו הרבה פעמים חוסר סדר, בלגן מאוד מאוד גדול. אנחנו צריכים להגיע למצב שבו אנחנו יודעים בוודאות את האמת הזאת, ונותנים למשמעות אחרת, לכוון אותנו, להורות לנו, להוליך אותנו, ולכוונן אותנו לאורה. נשאל את עצמנו, אם מישהו אחר היה עושה לנו מה שאנחנו עשינו לעצמנו, אם אדם אחר היה כל כך הרבה פעמים מבטיח ולא מקיים, מתחיל ולא מסיים, מצייר כל כך הרבה מציאויות שאף אחת מהן לא התממשה, אם אנחנו לא נמצא אדם, גורם, משמעות, שיש לה את האפשרות להוביל אותנו, יש לה אפשרות להיות לנו למראה, על פי הנתיישר, על פי הנתייפה, על פי הנתקשת, על פי הנתכוונן, נעלולים להגיע למצב שוב ושוב ושוב, שאנחנו לא מאושרים. שכל דבר חדש נוצץ, כל דבר שתהיה בו הבטחה להתחלה חדשה, יישאר הרוס, פצוע, מדמם בספר הזיכרונות שלנו. הסיבה שהופכת אותנו לאויבים הגדולים ביותר של עצמנו, היא המלחמה התמידית שלנו בין הלב לבין השכל. שתי מציאויות כל כך כל כך כל כך כל כך הופכיות שנמצאות באותו בניין. שני שכנים שכביכול אין ביניהם שום קשר. ועדת הקבלה של זאת לא הייתה מקבלת את זה, ועדת הקבלה של זה לא הייתה מקבלת את זה, נמצאים באותה קומה, באותו מקום. ונלחמים לחמה עקובה מדם, עקובה מזמן, עקובה מדמעות, עקובה מההחלטות שמתנפצות כל פעם בחיינו, על חשבוננו אנו. אם ניקח דוגמה, כדוגמה, כמשל, לגורם של הבעיה, וננסה להבין דרכה אולי איך פותרים אותה, נצייר את הסיטואציה הבאה. תחשבו על מישהי שרוצה מאוד מאוד לחוות זוגיות. היא בודדה כבר הרבה זמן, ומחכה להביר על הסוס הלבן שיבוא, ומה שנקרא, יגאל אותה מבדידותה. היא מחכה ומחכה, ועוברים הימים וחולפים הלילות. יום אחד, סבתא שלה, על הקו, בדרך לטיול שורשים באירופה. סבתא, מה את לא מרועלת במטוס? מידלה, את לא מבינה, מצאתי את הבחור המושלם. סבתא, את נשואה, מה את מחפשת בחורים? לא, לא, זה לא בשבילי בכלל, זה בשבילך. בשבילי? מי זה הבחור הזה? אני לא יכולה לספר, אני לא יכולה לפרט, אין לי זמן בכלל. אני חייבת לטוס, לטוס באמת למטוס, לטיסה שלי. אני רק יכולה להגיד לך שהוא מקסים, הוא חביב, הוא מדהים. אי אפשר לתאר איזה בחור, זה בחור נפלא, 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 נפלא. סבתא, מי הוא, מה הוא, מה, את יכולה לספר לי עליו? מדלי, אני לא יודעת שום דבר. אני רק מבקשת, בבקשה, בבקשה, שתתקשרי אליו. אני מבקשת כל כך שאני אחזור ונשמע כבר בשורות טובות, כי אני יודעת באמת שזה הבחור המתאים לך ביותר בעולם.
טוב, סבתא מבקשת כזאת בקשה, מה אפשר לעשות? הטיול יהיה טיול של שבוע, ואני חייבת כביכול, אותה בחורה חייבת להגיע למצב שמממשת ומגשימה את משאלותיה של הסבתא שלה באחת הבקשות היחידות ממנה בחייה. טוב, אז היא לוקחת מספר הטלפון, כמובן שבאותו ערב היא לא מתקשרת כי זה נראה לחוץ מדי, למחרת היא לא מתקשרת כי זה נראה קצת מתלהב, יומיים לאחר מכן היא לא תתקשר כי זה נראה כאילו היא חיכתה רק יום אחד או יומיים, אחרי ארבעה ימים היא מתקשרת, הוא כמובן לא עונה כי זה נראה כביכול שהוא חיכה לשיחה, הוא חוזר אליה, היא גם לא עונה כי כמובן זה ייראה כאילו היא הייתה לחוצה מאוד לחכות לשיחה שלו. אחרי חמישה ימים של חוסר יכולת להגיע למצב של תקשורת, היא תופסת אותו בטלפון והוא אומר לה, תשמעי, אני באמצע פגישה, למרות שהוא לא עושה שום דבר כרגע בחיים, אבל הוא רוצה כביכול להראות מציאות שהוא עסוק. רק תבינו בכמה מסכות אנחנו עוטפים את החיים שלנו על מנת כביכול לצייר מציאות של הצלחה, של התחלה, של טוב, של אמת, למרות שכל המציאות הזאת בכלל רחוקה מהאמת לחלוטין. והם קובעים להיפגש. היא אומרת לו, תשמע, אני רואה שאנחנו לא מצליחים להגיע למצב של דיבור, של שיחה, אנחנו לא מצליחים באמת להגיע למצב שאנחנו מתקשרים בטלפון, בוא ניפגש. הוא אומר לה, בסדר, היום בערב. נשאלת השאלה, מהו הדבר המסוכן ביותר שיכול לקרות לבחורה הזאת, עם בחור שהיא לא מכירה בכלל? תתפלו. הדבר המפחיד ביותר שיכול לקרות לבחורה הזאת, עם אותו בחור שהיא לא מכירה בכלל, זה שהוא ימצא חן בעיניה. שהוא ימצא חן בעיניה. כן, שהוא ימצא חן בעיניה. המציאות הזאת שבה פתאום הלב אמר את דברו. אותם מחבלי הלב חטפו את השכל וכביכול מכריחים אותו להפוך כל סיפור, כל זיכרון, כל חוויה, כל משפט וכל מילה שתצא ממנו אליה, ליפה יותר, מדהימה יותר, שמחה יותר, אמיתית כביכול יותר, על מנת להתאים את מה שהיא יודעת למה שהיא רוצה להרגיש, זה המציאות הנורא ביותר. מציאות שכל כך הרבה פעמים אנחנו, דווקא בגלל היכולת שלנו להגיע עמוק ביותר, מהר ביותר וחד ביותר למציאות שאנחנו נוגעים הן בלב והן בשכל, גורמים להם להתנגש, גורמים להם להיפגש במציאות שאין סיכוי אמיתי לייצר בחירה נכונה. והיא יכולה להגיע למצב שבסופו של דבר היא הולכת שבי אחריו, אחרי אדם שהוא בכלל לא נכון לה ולא טוב לה. אדם שבסופו של דבר כל העולם יכול גם להגיד, תשמעי, הוא לא בשבילך ממש ממש ממש, ותתרוק דלתות וטלפונים ותתעצבן ולא תבין, עד שבסוף גם היא תבין שזו הייתה האמת, רק היא לא ראתה אותה. מה קרה שם? איך יכול להיות? הדרך אל האושר תמונה בהבנה איפה עובר אותו קו מאוד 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 דק, אבל עמוק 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 עמוק, שבין לעשות חיים לבין לחיות, בין לעשות את עצמי ללהיות עצמי, בין לעבוד על עצמי באמת להיות טוב יותר לבין לעבוד על עצמי שהכל בסדר. הקו הזה שעובר בצורה דקה אך עמוקה מאוד, בין מה שטעים לי למה שבריא לי, מה שמתחשק לי למה שנכון לי. אם אנחנו נגיע למצב שבו אנחנו מסוגלים מראש להבין שדווקא בגלל שאנחנו הן עורכי הדין, הן השופטים והן השוטרים של עצמנו, לעולם לא נוכל להגיע למצב שבו אנחנו בצורה אובייקטיבית, נכונה, לוגית, בריאה, נוכל לנתב את עצמנו. אם אנחנו נגיע להבנה הזאת שאנחנו זקוקים לאותה משמעות שדיברנו עליה בשיחה הקודמת, משמעות כתובה, משמעות ברורה, שעל פיה נכוון, על פיה נתאפס, על פיה נסרטט, רק אז נוכל להגיע בסופו של דבר למציאות שאנחנו חווים אושר אמיתי, שאנחנו עושים את הדברים הבריאים ביותר לחיים שלנו, ולא רק זה, הם הופכים גם להיות הטעימים ביותר, כי התרגלנו לחיות בריא, כי התרגלנו לבחור נכון, כי התרגלנו להיות מי שאנחנו צריכים להיות, מי שאנחנו יכולים להיות. אם אתם רוצים להיות בסופו של דבר אותם אנשים עם הפוטנציאל הענק ביותר איתו נולדתם, להגשים אותו, לממש אותו, לחוות אותו, אתם קודם כל צריכים להיות עצמכם. כדי להבין מי אנחנו, אנחנו נצטרך לעבוד קשה, ובשביל לעבוד קשה צריך את אותה משמעות שדיברנו עליה. אם תמשיכו יחד איתי, אם נמשיך ביחד, יד ביד, כתף אל כתף, אל אותו מסע חיפוש, אל אותו פתרון של חידה מדהימה שכל האנושות מתחבטת בה במשך אלפי שנים, נוכל בסופו של דבר להעלות חיוך ענק על פנינו, חיוך אחד ענק של אושר. תודה רבה לכם, ניפגש בהמשך.